בבקשה. גם אם יש מיוט, כמובן שמי שרוצה לשאול משהו, פשוט שאפשר לעשות את זה. אנחנו היינו בפעם הקודמת, אנחנו לפני שלנו בפרק הזה של פרק על עמלק, עצרנו רגע לעיסוק בעצם שאלת עמלק בכלל, מה השנאה הגדולה הזאת להם. ראינו את הרמב"ן שמביא שני טעמים, מביא טעם אחת וכל הדרשות שאנחנו רואים בפורים, רב צדוק והכל, הרב קוק, דרשות שעוסקות בשנאה שלהם, סליחה, בדבר ראשון, בדבר הזה של מתעברים על הקדוש ברוך הוא, שרוצים להילחם בקדוש ברוך הוא, כל העמים מפחדים, נמוג כל שרי כנען, והם לא מפחדים, והם באים ממרחק כדי להילחם בעם של השם, זה לחימה נגד התפיסה התורנית של עם ישראל, החידוש הגדול של אמונה באל אחד, וזה כל כך קצת, של אמונה באל אחד, והטעם השני של הרמב"ן, שהוא מביא שמתעבר על ריב לא לא, זה בעצם אולי יסוד האנטישמיות, הם באים ממרחקים, נכנסים, אתם בכלל רחוקים, מה העניין שלכם בעניין, ולא פגענו בכם, וזה הדבר השני, שאולי הוא, זאת אומרת, הפגיעה בקדוש ברוך הוא זה דבר אחד, הדבר השני, שפגיעה בעם ישראל, זה הדבר השני, שאולי מלווה אותנו במשך כל הדורות, השנאה האנטישמיות. פעם בצעירותי, פעם עבדתי קצת על הנושא של האנטישמיות, יש מי שעוד נשאר לו לראות, איפה לראות את זה, באנציקלופדיה העברית, יש ערך אנטישמיות. מלא מלא טעמים, מעניין שאת הרב קוק הם לא הביאו, יש לו הסבר נפלא לזה, בכל אופן, מלא טעמים לאנטישמיות, לפעמים שנאה שאיננה מוסברת. למה? מה אתה מכיר בנו? מה למדת עלינו? והאבי אבות של האנטישמיות הזאת, זה הרמב"ן רואה בעמלקים. עצרנו בפעם הקודמת, וראינו, דרך אגב, שזה שונה המלחמה בעמלק בפרשת בשלח מפרשת כי תצא. בפרשת בשלח מדובר על הקדוש ברוך הוא, הפגיעה באלוקים, והקדוש ברוך הוא אומר, אני אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. בפרשת כי תצא זה הפגיעה בעם ישראל, והפגיעה בנו. לכן הפנייה שם, אנחנו צריכים למחות את עמלק ולא רק הקדוש ברוך הוא. אלו שני הדברים שאנחנו ראינו בפעם הקודמת, וסיימנו את הלימוד הקודם בשאלה הגדולה, עברו 400 שנה, מה אתה רוצה מהעמלקים? מה, בגלל גנים שיש להם גנים של ההורים שלהם, לכן אתה רוצה להרוג אותם? הם צדיקים, אנשים טובים, מה אתה רוצה מהם? למה המלחמה היא כל כך נוראה, כל כך דרסטית, להרוג נשים, ילדים, צאן, בקר, גמלים, חמורים? איזה היגיון יש בדבר הזה? זו הייתה השאלה שהצבנו בפעם הקודמת. ובפרט שכתוב בתורה, לא יומתו אבות על בנים, בנים לא יומתו על אבות, איש בחטאו יומת. אז אנחנו מענישים אנשים לפי מעשיהם. מה אתה רוצה? בגלל שהיה לי סבא רבא שהיה אולי עבריין, אתה רוצה להאשים אותי? זאת שאלה גדולה. לפני שאנחנו נעסוק בפרק עצמו, בכל הסיפור של המלחמה בעצמה בעמלק, רק את השאלה הזאת אנחנו ננסה לדבר עליה כמה מילים. יש פסוק שסותר את הפסוק שאמרתי מקודם. לא ימתו אבות על בנים, בנים לא ימתו על אבות, איש בחטאו יומת, זה כתוב במקום אחד בספר דברים. ויש פסוק שני בספר דברים שכתוב שם, פוקד עוון אבות על בנים, על שלשים ועל רביעים לשונאי. אז הקדוש ברוך הוא כן מעניש. שלשים, רביעים, דורות אחרים, הקדוש ברוך הוא כן פוקד עוון אבות. זה סתירה ממש בין הפסוקים, במרחק לא גדול. פה מדובר בדברים פרק כ"ד, פה דברים פרק כ', מרחק לא גדול. השאלה באמת, מה יישוב הסתירה? אז זו סוגיה שעוסקת בהגמרא במסכת ברכות. אני מניח שכמעט כולם פה למדו מסכת ברכות בדף ז', והגמרא עונה, אה, שאבא הוא רשע נגיד, והבן שלו אבל צדיק, אז אומרת לו, ודאי שהקדוש ברוך הוא לא ימתו בנות על בנים על אבות, ולא ימתו בנים על אבות.
כן? לא ימתו אבות על בנים ובנים לא ימתו על אבות, אין איש בחטאו יומת. אתה לא יכול להעניש את הבן בגלל שאבא שלו חטא, הבן הוא צדיק, מה אתה שלו בגלל שאבא שלו חוטא. אבל אומרת הגמרא, אבל במקרה שהבנים אוחזים במעשה אבותיהם, זאת אומרת, הם הולכים בדרך אבותיהם, אז במקרה כזה אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא מעניש את הבנים פי כמה מאשר מעניש את ההורים, פוקד עוון אבות. זאת אומרת, לא רק שהוא מעניש את הבנים על עוון עצמם, אלא פוקד עוון אבות על הבנים. לוקח בחשבון העונש, הוא לוקח את העוון של האבות עם הבנים ונותן עונש גדול לדורות הבאים. אז אנחנו צריכים לראות האם באמת העמלקים שהיו באותו דור, הם אוחזים במעשה אבותיהם, או שלא. מי אמר שהם כאלה רשעים שצריכים להרוג את כולם? בשביל זה נדלג שנייה ואנחנו נחזור לזה אחר כך. תפתחו, אני מבין שלכולם יש תנכים, כן? זה פשיטה שצריכים תנכים. נפתח רגע בשמואל פרק ל', לא רחוק. שם מסופר, בהתחלה מסופר על המלחמה הגדולה ששאול נהרג בה בגלבוע. יש שם פרשה מאוד תמוהה, דוד אומר, מתעקש לפני אחיש מלך גת, אני רוצה להשתתף במלחמה, להרוג את שאול. והפלא הגדול, קשה לנו להבין את זה על דוד, די ברור, ככה מפרשים, כל המפרשים שהוא תחבולה, הוא חיפש, ככה כתוב ברש"י שם, והוא מנסה להשתתף במלחמה כדי לעשות, הופה, כשיגיעו למעלה, הוא מסתובב והורג את הפלישתים. אבל סרני פלישתים, כל זה הופיע בפרק כ"ט, סרני פלישתים אומרים לאחיש, תשמע, הוא חבר שלך, אבל אנחנו לא סומכים עליו. אנחנו לא מוכנים לצאת למלחמה כשדוד נמצא איתך. תסלק אותו מפה חזרה הביתה. ודוד חוזר הביתה, הוא כאילו משחק אותה נעלב, וחוזר הביתה. לפני כן הוא הלך למחנה להילחם בגלבוע עם אחיש, עם כל הלוחמים שלו. והוא חוזר הביתה, איפה הוא נמצא? אז כתוב בתחילת פרק ל' לפני כן, עוד לפני כן בפרק כ"ט, כתוב שהוא משאיר את נשותיו ואת כולם בציקלג. ציקלג, ציקלג היא עיר פלישתית, אבל דוד כידוע היה באותה תקופה נרדף על ידי שאול, וביחסים טובים עם אחיש מלך גת, שגם זה היה להם רומן לשעבר, שרצה להרוג אותו, והוא התחפש למשוגע, אבל עוד לא הגענו לשם. ודוד המלך מגיע לציקלג, העיר שהוא השאיר את נשותיו, את הנשים שלו, וכל החיילים שלו השאירו את נשותיהם ואת ילדיהם. ואני קורא בפנים, ויהי כבוד דוד ואנשיו ציקלג ביום השלישי, והעמלקית פשטו על נגב ועל ציקלג, ויכו את ציקלג וישרפו אותה באש. וישבו את הנשים אשר בה, מקטון ועד גדול. לא המיתו איש, וינהגו וילכו לדרכם. ויבוא דוד ואנשיו אל העיר, והנה שרופה באש, ונשיהם ובניהם ובנותיהם נשבו. וישא דוד העם וכל אשר איתו את קולם, ויבכו עד אשר אין בהם כוח לבכות. ושתי נשי דוד נשבו, אחינועם היזרעאלית ואביגיל אשת נבל הכרמלי, ותצר לדוד מאוד, כי אמרו העם לסכלו. אנחנו יודעים שהגדוד שהיה עם דוד, זה היה חבר'ה עם בעיות משמעת גדולות, אנשים קשים, שהמלכות רדפה אחריהם, שאול רדף אחריהם, עשו להם צרות, אולי במיסים וכדומה, והם הצטרפו לדוד, ורצו לסכול אותו, כי מרה נפש כל העם, איש על בניו ועל בנותיו, תחשבו על זה, כל הנשים, הילדים, כל הרכוש נעלם, הכל נשרף, והנשים והילדים נעלמו, איזה כעס יש להם על דוד, לא השארנו פה שמירה, בגללך הלכנו לעזור להילחם נגד הפלישתים, ומה עם המשפחה שלנו? עזבנו את המשפחה שלנו. והתחזק דוד באדוני אלוהיו. ויאמר דוד, אני אקרא עוד איזה פסוק אחד או שניים, ויאמר דוד אל אביתר הכהן בן אחימלך הגישה נא לי האפוד, ויגשה בעד אביתר את האפוד אל דוד, וישאל דוד באמר ירדוף אחרי הגדוד הזה והשיגנו, ויאמר לו רדוף, כי השג תציל, השג תשיג והצל תציל. אז אנחנו נעזוב עכשיו את ההמשך, נראה אותו בהמשך, עוד היום אולי, אפילו אני לא יודע כמה נספיק. השאלה אם בזום זה הולך יותר מהר או לא, אני לא יודע אם נספיק, אבל בכל אופן,
דוד פה, אה, אה, דוד, נעזור רגע, דוד, אנחנו רואים פה בעמלקים, خلاص تجددت المغلقة. הופה, ישראל, אנחנו רואים פה דבר מאוד מיוחד, שבלחימה הזאת, מה שהפלישתים עושים בצקלג, דבר מאוד מעניין, והכתוב מדגיש את זה, הם לא הורגים אף אחד, הם לוקחים רק בשבי, ואפילו אולי, אפילו אני אולי לא פוגעים באנשים שהם בשבי, אולי לא אונסים שם את האנשים, אחרת ישנה שאלה הלכתית גדולה, האם לדוד מותר לחיות עם נשותיו האלה, לא ניכנס לזה, אבל הם לא פוגעים, הם בסך הכל מה שהם עושים, הם לוקחים בשבי. והדבר הזה של הלקיחה בשבי, זה דבר, השאלה, דבר שאנחנו רואים שזה היה עניינם של עמלק בעוד מקומות. למשל, אנחנו למדנו לפני כן בשופטים על המלחמה במדיין. בואו תפתחו רגע בשופטים, בשופטים, רגע, שופטים פרק ו' פסוק ל"ג. יש שם את המלחמה הגדולה במדיין, שגדעון בסוף מנצח עם 300 לוחמים. אז תראו את פסוק ל"ג, שופטים פרק ו', וכל מדיין ועמלק ובני קדם נאספו יחדיו ויעברו ויחנו בעמק יזרעאל. המלחמה פה היא מדיין. המדיינים הם גם כן היו שודדים, אנחנו רואים שהם היו מחכים עד שהתבואה תהיה מוכנה, ואז הם היו עושים את הפשיטות שלהם. אבל מה עושים פה המלאקים? כן, מדוע המלאקים נמצאים פה יחד עם המדיינים? זה די ברור, המלאקים היו סוחרים בעבדים ומוכרים אותם למצרים. אנחנו נראה מיד בהמשך איך שהשאול, במלחמה הראשונה של שאול, הוא לוחם עד מצרים. זאת אומרת, הרדיפות שלו נגד המלאקים הם עד מצרים. מה זה קשור למצרים? המלאקים, ואנחנו נראה את זה עם דוד המלך, נחזור לצקלג, נראה שדוד המלך יודע את המסלול של המלאקים. ישר שהוא רואה את הדבר הזה, הוא קודם כל מתחיל ללכת דרומה. אחר כך נראה שהוא מוצא נער עמלקים וכולי, אבל הוא הולך דרומה, כי הוא יודע שהעמלקים שם, הוא עוד לא יודע בדיוק איפה הם מתחבאים, אבל הוא הולך לכיוון דרום, כי הוא יודע שהמסלול של העמלקים זה תמיד מצרים בסוף. הם שודדים בנגב, שודדים את צקלג, הם לוקחים אנשים בשבי, מביאים אותם למקום של ריכוז, איפה שהמשפחות שלהם מחכות להם, משאירים אותם עם נשיהם ועם ילדיהם, שישמרו עליהם, והם חוזרים חזרה לתפוס עוד אנשים. הנושא הזה של סחר בעבדים, אז זה דבר שהיה חלק מהמקצוע שלהם, ולכן הם מצטרפים למדיין במלחמה נגד גדעון, הם מצטרפים למדיינים כדי, תמיד זה יש לוחמים בהתחלה, ואחר כך באים על הסוחרי עבדים. אגב, בבית שני, במלחמה הגדולה, שנגד, בחורבן בית שני, אנחנו יודעים מפורש, היו מלא סוחרי עבדים. דרך אגב, זה מופיע גם בקינות שמדברות על הדבר הזה, שלקחו, וזה מדרשי חז"ל הכל, שהם לקחו לנו עבדים בכמויות עצומות. לא הלוחמים התעסקו בעבדים, הלוחמים אין להם זמן להתעסק עם זה. המ"פ שלהם, המג"ד שלהם, עומד עם הסוחרים, אומר להם, יש לי פה, תפסנו עכשיו 30 שבויים, כמה אתה משלם על 30 שבויים? תקבל מחיר סיטונאי על 30 שבויים, ואחר כך הוא הולך ומוכר אותם, כי הערך שלהם, הכוח, היופי וכדומה. המסחר בשבויים זה היה דבר שהפלישתים התעסקו בו עוד בזמן שעם ישראל יצא ממצרים, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך ואתה עייף ויגע. הם תופסים אנשים הנחשלים כדי לקחת אותם לעבדים. סחר בעבדים בעם ישראל זה נחשב כדבר אחד החמורים ביותר. כן, אני אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. אצלנו גם היה עבדים.
יש איגרת של הרב קוק שדן בזה, מנסה להסביר את ההיגיון שהיה בשעתו בלקיחת העבדים, ולמה ההיגיון הזה לא שייך בימינו אנחנו. אבל גם העבדים שלקחנו, אם מדובר בעבד עברי, כל מי שלוקח עבד עברי קונה אדון לעצמו. זכויותיו של עבד עברי הרבה יותר טוב מפועל. כמה מותר לעבוד בו, מה מותר להשתמש בו וכולי, ומה הוא אוכל ומה הוא יושן, וכל זה מלא מלא הלכות שמכבידות מאוד להחזיק עבד עברי. האדם צריך להיות צדיק כדי לקחת עבד עברי, כדי לטפל בו ולהחזיר אותו למוטב. אבל גם בעבד כנעני, ההלכה אומרת מפורש, מי שמוציא עין, זה בסוף פרשת משפטים, זה דין מהתורה. אתה הוצאת לו עין, אתה הוצאת לו עבר, משכת לו את האוזן, הוא עצבן אותך, משכת לו את האוזן, והאוזן נקרעה עין או אוזן, יוצר לחופשי. ואם חס ושלום יהודי הרג עבד כנעני, היהודי נהרג עליו. צריך את כל הכללים כדי להרג, כן, עדים, התראה וכולי, אבל יהודי נהרג על הריגת, זאת אומרת, מערכת היחסים ביחס לעבדים בעם ישראל הייתה יוצאת דופן בכל ההיסטוריה של העמים האחרים. תקרא, אתה קורא את הסיפורים על העבדים בשדות הכותנה באמריקה, על אלו שהיו צריכים לשוט עם האוניות בעבודת פרך יום ולילה, דברים נוראים. עבדים נחשבו ככלום, כסף זול, זורקים אותה, לא רוצים להשתמש, זורקים אותו, כמו שנראה בנער העמלקי, עם הסיפור של צקלג. הסחר בעבדים הוא עבודה בזויה, ומי ששותף לזה זה הילדים שלהם. אנשים, אתה לוקח אנשים, אתה תופס אנשים שהם מכובדים, יש להם פרנסה, הוא מנהל בנק, הוא מהנדס, הוא רופא, הוא לוקח אנשים, תופס אותם, הופך אותם לאבק של אדם, אתה הופך אותם לכלום באכזריות הזאת של אדם מאבד את זהותו ונהפך להיות כולו שבוי למישהו אחר, כולו מושפל על ידי אנשים אחרים, כולו צריך לתפקד כמשמש את האנשים האחרים ולא את עצמו. זה עיסוק שהשתמשו, שעשו אותו העמלקים הראשונים ביציאת מצרים, ויזנה בך את הנחשלים, והם באים ממרחקים לא רק, כמו שאומר הרמב"ן, כדי להילחם בדת היהודית, אלא הם באים כדי להתעבר בריב לו, לא כדי, למה הם באים? כי הם יודעים שיש פה עם שהיה במשך שנים עבדים. 400 שנה או 210 שנה היינו עבדים, ואז הם אומרים, אנחנו נתפוס אותם, אין להם כוח, אין להם נשק, כמו שאנחנו יודעים באמת, ויסב אותם אלוקים דרך ארץ פלישתים כי קרובו, כי אמר אלוקים פן ינחם העם בראותה מלחמה, ושבו מצרימה, אם יעדיפו לחזור חזרה להיות עבדים, כי הם לא רוצים להילחם, כי הם היו עבדים כל השנים. זה פרי בשל בידי העמלקים, זו הייתה המטרה הגדולה שלהם, כשהם רדפו אחרי בני ישראל, שהם באו עד לבני ישראל כדי להילחם, כדי לכבוש אותם, בפרט את הנחשלים, מתחילים בהתחלה עם הנחשלים, הדבר הזה ממשיך לדורות הבאים, וזה מה שאומרת הגמרא, שאוחזים במעשה אבותיהם, הגמרא במסכת ברכות, דף ז, אוחזים במעשה אבותיהם, וזה ממשיך הלאה לדורות עד מאות שנים, עד הדור הזה כאן של שאול, וילדיהם הם כאלה, והנשותיהם הם כאלה, הכל מחונכים בילדות, שאנחנו, זה הפרנסה שלנו, זה עבודה, והילדים עוזרים בזה, בזמן שההורים נוסעים, האבות נוסעים כדי לצוד עוד נפשות, עוד שבויים, הילדים מטפלים בשבויים האלה, בעוני, באכזריות. זה דבר שאולי הוא הסיבה לשנאה הגדולה של הקדוש ברוך הוא, לעמלקים, אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים לא תשכח. אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים לא תשכח, והקדוש ברוך הוא אומר, כי מחו אמחה. לא רק אתם תדאגו לזה, גם אני אדאג לזה, שזכר עמלק לא ישכח. מכאן אנחנו מבינים היטב, אני אומר את הטעם הזה, אבל בהחלט, שנראה מהפסוקים, סתום יש לקדוש ברוך הוא עוד דברים פנימיים, יותר חשובים אולי, מה שאמרתי, שמסיבה שהקדוש ברוך הוא רוצה להשמיד את עמלק, אבל אנחנו טיפה מנסים לקרב את זה לשכל, בהבנה למה את הדור הזה, שמאות שנים אחרי המלאקים הראשונים, למה את הדור הזה הקדוש ברוך הוא רצה גם כן שנשמיד לקיים מצווה, וגם עד ימות המשיח. מצווה הזאת היא מצווה ראשונה שהרמב"ם מופיע בהלכות מלכים פרק הראשון, מלך המשיח מוחה את זכר עמלק, אנחנו ראינו בספר היראים שהוא כותב שזה מצווה שמוטלת על המלך. יש מחלוקת, יש דעות שאומרות שלאדם פשוט יש גם כן מצווה להרוג את עמלק, אם הוא יודע מישהו שעמלק, אנחנו לא יודעים מי עמלק, אבל יבוא לך יהודי איזה צדיק, יבוא אליו אליהו הנביא ויגיד לו, שולם עליכם, מה שלומך?
תשמע, יש פה איזה עמלקי אחד, אז יש דעות שאומרות שיש מצווה להרוג אותו, ויש דעות שאומרות, אבל לא, לאדם הפרטי אין מצווה להרוג את עם עמלק, אלא רק פרטים, ולהרוג את עם עמלק זה רק תפקיד המלך, ויש אומרים שבכלל המצווה לא קיימת היום, אלא רק כשישנו מלך, אז קיימת המצווה, ולכן שמואל כל כך מתרגש, הנה הקדוש ברוך הוא חיכה הרבה שנים, עד שיהיה לכם מלך, עכשיו יש מצווה למחות את זכר עמלק. זהו, אני חושב שהקדמנו פה את ההקדמה החשובה הזאת להבין את המלחמה, ועכשיו אנחנו נעבור לפרק עצמו. אני קורא פרק ט"ו מההתחלה. ויאמר שמואל אל שאול, אותי שלח אדוני למשוחך למלך. כמובן, אני מזכיר שוב, אפשר, מי שיש לו שאלה, כמובן אפשר לשאול, לפתוח את המיוט ואז לשאול. כה אמר השם, אותי שלחך השם למלך על ישראל, ואתה שמע לכל דברי השם. אנחנו כבר דיברנו על הפסוק הזה, ששמואל רואה את עצמו כבעצם אחראי על המלכות. אגב, הנושא של נביא, שמעמדו במובן מסוים הוא קצת יותר ממלך, במובן הרוחני, במובן הכבוד המלך ודאי יותר חשוב, ונדבר על זה בהמשך, איך שמואל מכבד את שאול, אבל במובן הרוחני בוודאי שהנביא עומד מעל המלך. הנביא הוא, בפרט נביא כמו שמואל שהוא לאין ארוך, נכון שגם שאול התנבא, אבל זה לא ברמה של שמואל, ולכן שמואל אומר לו, השם שלח אותי למשוך אותך למלך, המלכות שלך זה המעשה שלי, אני עשיתי את זה, ואני רוצה בשם השם, נשמע בקול השם, למחות את המלך. כה אמר השם אדוני צבאות. אדוני צבאות, אנחנו פעם העברנו על זה שיעור, אני רק מזכיר ממש בשתי מילים. הביטוי של צבאות שמוזכר כאן, זה ביטוי של מצווה, ויחולו השמיים בכל צבאם, זה ביטוי של מצווה שצריכה להיות מובנת וקשורה לכל הכלל. כל מקום שכתוב צבאות, אצל דוד, אצל חנה זה התחיל, שמדברת על השם צבאות, למשוך למלך. אלקנה גם כן קצת ראינו, ואצל דוד המלך אחר כך נראה שטף של ביטוי בצבאות, מלכות, הקראנו אז קטע מעין היה של הרב קוק, וראינו שהמושג של צבאות זה שאין ראש קטן. היחידים כולם מבינים, יש בא מ"פ, בא מג"ד ואומר איזה משהו, היחידים כולם מבינים ומזדהים עם הכלל. כל יחיד קשור לכלל הזה, ומצוות מחיית עמלק היא חייבת להיות קשורה להבנת הכלל הזה של הצורך האלוקי במחיית עמלק. בלי זה, זה לא ילך המלחמה הזאת, ולכן הוא מזכיר את הביטוי של צבאות. פקדתי את אשר עשה עמלק לדרך אשר שם לו בדרך בעלותו ממצרים. אתה לך והכית את עמלק וחרבתם את כל אשר לו ולא תחמול עליו, והמדת מאיש ועד אישה מעולל ועד יונק משור ועד צא מגמה ועד חמור. טוב, אז זה הציווי. וישמע שאול את העם, וישמע בעברית דאג שנתן פקודה, אבל דאג שהפקודה תתבצע. וקצינים מלמדים תמיד את הדבר הזה, אתה נותן פקודה, אבל תמיד תבדוק אחר כך אם באמת, אל תגיד, נתתי הוראה, מה הבעיה? לא, תבדוק אם ההוראה מבוצעת. וישמע שאול את העם ויפקדם בטלאים 200,000 איש רגלי ו10,000 את איש יהודה. ויבוא שאול לדיר עמלק וירב בנחל. יש לנו פה שני פסוקים מאוד לא מובנים. מה זה ויפקדם בטלאים? איזה פקידה לפני כן אנחנו ראינו שהייתה לשאול במלחמה הקודמת? זוכרים? מישהו זוכר? איזה פקידה הייתה במלחמה של נחש? נגד בני עמון. תראו פרק י"א, פסוק י"ז, פסוק ח'. פרק י"א, פסוק ח'. כתוב בפסוק ככה, כה אמר השם, מי שאומר שאול שאוסף את העם, היה לו פעם 330,000 אנשים, ויפקדם בבזק, והיו כל ישראל 300,000 ואיש יהודה 30,000. יש כאלה שרצו להסביר מה זה המילה בזק, שזה סוג של חפץ מסוים, אבל הפשט בדרך כלל שרוב המפרשים אומרים שזה יש מקום. הוא פקד כנראה מבחינה הלכתית, הוא עשה בסדר גמור, אסור לספור את האנשים, הוא עשה בסדר, אנחנו לא יודעים איך. אז אם אנחנו אומרים שבזק זה חפץ, אז הוא אסף חפצים, כל אחד יביא לי כפתור, והוא סופר את הכפתורים בסוף, שזה מותר בהלכה. אבל
רוב הפוסקים אומרים, רוב הפרשנים אומרים שויפקדם בבזק זה מקום שנקרא בזק. אנחנו מכירים את זה, זה בין הבקעה, בקעת הירדן, למורדות השומרון, מורדות הרי השומרון, ושם יש מקום שנקרא בזק, מי שמכיר, היה מחנה צבאי שם, והוא פוקד אותם משם יוצאים למלחמה. לפי זה גם כאן הוא פוקד אותם בטלאים. מה זה בטלאים? כן, אני קורא את זה בפנים. ויפקדם בטלאים 200,000 רגלי. אז הפשט הפשוט, שלכאורה כך צריך לומר, שפקד אותם בטלאים, זה מקום, גם כן נקרא מקום. יש מקום שנקרא טלאים. אז אם אנחנו נפתח רגע בספר יהושע פרק ט"ו, פסוק כ"ד, מי שמספיק ככה לפתוח מהר, אז כתוב שם, וזאת נחלת מטה יהודה על משפחותה, והיו הערים מקצה למטה יהודה אל גבול אדום, ותערים שהולכים ממש בדרום יהודה. אנחנו יודעים שגבול יהודה הצפון זה ירושלים. אחרי ירושלים, מה שנקרא גבעה הצרפתית, זה כבר שייך לשבט בנימין. ודרומה הם מגיעים עד גבול אדום, ושם יש כל מיני יישובים, וקינה ודימונה והררה, יש יישוב ערבי כזה שנקרא הררה, וקדש וחצור, ואתנן, זיף ותלם. תלם בטית, זה מזכיר לנו את הטלאים. ויש יישוב היום שנקרא תלם, כמדומני בכביש שמוביל לכיוון העלייה, איך קוראים למקום הזה שם, נו, שם קיבוץ. ושנוסעים בכביש אחרי בית שמש, יש את הפנייה שמאלה, שעולים לכיוון גוש עציון, יש יישוב תלם, אבל שם כתוב, שם עשו תלם בתף. פה זה תלם בטית, על שם הטלאים. ככה הפשט שהרבה רוצים לומר, אותו שזה שם של מקום, ככה כותבים תוספות, יש תוספות ישנים במסכת יומא דף כ"ב, תוספות כותב גם כן שתלם זה מקום, טלאים זה שם של מקום. חז"ל אמרו משהו אחר, ויש תמיד, אנחנו יודעים שיש מדרשים שקצת לפעמים הם תמוהים, אבל חז"ל אומרים שהוא פקד אותם בטלאים, שזה לא מקום, אלא שזה היה ערב פסח, והוא נתן להם טלאים. חז"ל רוצים לראות איך שמי שנעשה מלך הוא נהפך לעשיר, שהוא נתן להם טלאים. כמה טלאים הוא נתן להם? פה כתוב 200,000. לא, 200,000 כבשים? א', זה לא נשמע הרבה מאוד, כן, מוגזם. מעבר לזה, כמה? כל אדם אוכל כבש? אפילו שזה טלה, אפילו שהוא רעב, אבל לא אוכל כבש, תחילה, זה לא שייך. אלא נגיד כל 20 איש נגיד טלה אחד. אז הוא נתן להם 10,000 טלאים. וכל 20 איש עשו חבורה, מה שעל פי ההלכה הלכות פסח, עשו חבורה, וספר, הנה, אני רואה שיש פה, הוא סופר, מגיע ל-200,000 לוחמים, ועשו בלילה, חגגו את חג הפסח, כל החיילים האלו ישבו בכל אחד קבוצות של 20, ואכלו את הטלאים האלה. יכול להיות, ככה חז"ל לפחות מסבירים לנו את העניין של הטלאים. וירב בנחל. הביטוי וירב בנחל עוד לפני המלחמה הוא ביטוי קצת קשה. גם כן בפשט פה של הפסוק, וירב מלשון ערב, לערוב. אני עורב מאחורי, כמו שראינו אצל יהושע, שהוא ערב מאחורי, שם עורב מאחורי איי, הם באו מצד אחד ושמו עורב מאחורה, שברגע ששאול התחיל לברוח, אז הם רדפו אחריו, יצאו מחוץ לעיר, ואז העורב יצא מהצד השני של איי, נכנס לעיר ושרף אותה. ואז יהושע ואנשיו הסתובבו לצד השני, והיה לאנשי איי מלחמה מפנים ומאחור. אז לערוב, וירב זה יכול להיות שזה לערוב. חז"ל שוב לוקחים אותנו למשהו קצת מחוץ לפשט, וצריך להגיד את זה בכל אופן, כי זה קשור קצת להמשך, וירב בנחל מלשון מריבה. אז עם מי שאול רב? עם מי הייתה פה מריבה? טוב, יש מריבה שיכולה להיות בין שאול לבין אנשיו. לא כל מריבה צריכה להיות בהרמת קול, בצעקות.
אבל יכול להיות ששאול רב עם עצמו, כלומר, יש פה דילמה גדולה, כמו שאנחנו נראה בהמשך, שאול לא אוהב את ההמלכה הזאת. בהמשך שהם הורגים, אז כתוב שם, בסוף פסוק ט', פסוק ט' נעסוק בו הרבה, ולא בו אחר עמם, וכל המלאכה נמבזה ונמס אותה החרימו. יש פה איזה ביטוי שמזכיר לנו ביזיון, נמאס להם, הם לא רוצים את זה, הם לא אוהבים את זה. והמחשבה הזאת שאנחנו עכשיו הולכים להרוג עמלקים, עוד מילא, בסדר, אבל נשים, ילדים, מה פתאום להרוג את הגמלים, את החמורים? מה לא חרם להרוג צאן ובקר? איזה מלחמה זאת, איזה מלחמה זאת, ולכן היחס שלהם למלחמה אולי לא כל כך טוב כבר מההתחלה, ואנחנו יודעים שלוחמים שיוצאים לקרב בלי מוטיבציה מספיקה למלחמה, זה לא טוב למלחמה. המלחמה צריכה להיות עם מוטיבציה, עם רצון להילחם, עם הבנה, להבין למה חשובה המלחמה. אז ככה חז"ל רואים את התמונה של וירב בנחל, איזה לבטים של שאול, האם באמת המלחמה הזאת היא טובה או לא טובה, מה אנחנו צריכים לעשות פה. יש פה מיד בהמשך עוד נקודה קטנה לפני שאנחנו נעסוק בעיקר הדבר. ויאמר שאול אל הקיני, לכו סורו רדו מתוך עמלקי פן אוסיפך עמו, ואתה עשית חסד עם כל בני ישראל בעלותם ממצרים. ויסר קיני מתוך עמלק. איפה ראינו את הקיני עם סיסרא? כמובן, בסיפור של יעל אשת חבר הקיני, בספר שופטים, במלחמה של דבורה, בפרק של דבורה, של לוחמים נגד סיסרא, וגם שם נאמר לקיני, תזוזו קצת, אל תתערבו, יש פה מלחמה, אנחנו לא נגדכם, אתם הקיני בסדר איתנו, ואנחנו רואים שיעל אשת חבר הקיני הורגת את סיסרא, זאת אומרת, היא מרגישה לא רק פסיביות, כמו שעושה טראמפ עכשיו, שאומר, אני יושב בצד, אתם תילחמו, אלא אקטיביות, היא הולכת בעצמה והורגת את סיסרא, שזה דבר לא פשוט, בסך הכל אדם בריון, שר צבא, תחשבו, זה גם מפחיד, נכון, נרדם, אז מה, אבל אם היא תפספס טיפה את המוט שלה, שאיתו הכניסה לו לראש, אולי זה לא ילך, אולי רק ייפצע ויקום ויהרוג אותה. לא פשוט במסירות נפש שלה, וחז"ל עוסקים הרבה במסירות נפש שלה, אבל רואים פה שהקני הם קבוצה גדולה שהיו קשורים אלינו. מצאנו גם בספר בראשית שיש את הקני, שאברהם אבינו בברית בין הבתרים, הקדוש ברוך הוא אומר לו שאני אתן לך את הקני. אני קורא בראשית פרק ט"ו, בסיפור של ברית בין הבתרים, וכתוב ככה, בפסוק י"ח, כתוב ככה, ביום ההוא קראת השם, אתם רואים בפרק ט"ו בבראשית, ביום ההוא קראת השם ברית את אברהם לאמור לזרעך נתתי את הארץ הזאת מנהר מצרים עד הנהר הגדול נהר פרת. נהר מצרים זה הנילוס לכאורה, נהר הגדול נהר פרת, את הקיני, את הכניזי, את הקדמוני, את החיתי, את הפריזים, את הרפאים, את האמורי, את הכנעני, את הגרשי, את היבוסי. יש פה 10 עממים, לא כולם אנחנו צריכים להרוג אותם, רק 7 העמים של ארץ ישראל. מה עם הקיני? שום מקום לא כתוב שצריכים להרוג אותם. אבל יותר מזה, אנחנו מוצאים את הקיני לא רק אצל אברהם אבינו, אלא אנחנו מוצאים בספר שופטים, לפני כן ראינו את זה בספר שופטים, בפרק ט"ז, שם מסופר שהם ישבו ביריחו, ויש שם דיון גדול שעסקנו בו, שהם גם היו כנראה צדיקים, אחר כך הצטרפו לשלמה המלך, שהוא הקים ישיבה, זה היה יעבץ. יש פסוק בדברי הימים, דברי הימים א', משפחות סופרים יושבי יעבץ, פרק ב', פסוק נ"ה, ויושבי יעבץ, הם הקינים הבאים מחמת אבי בן רחב. הסיפור של רחב מסופר בתנ"ך, אני לא אלאה אתכם בחיפושים עכשיו, אבל כל הסיפור של יהוא, המלך יהוא, שהיה מצד אחד צדיק,
והנביא ממנה אותו להיות מלך על ישראל, והוא הורג את המלכים, גם את מלך ישראל הקודם וגם את מלך יהודה, ועושה עבודה עצומה נגד עבודה זרה, ומי שעובד איתו, קוראים לו גם כן רחב, ובית רחב, אז התנ"ך מספר, בספר מלכים מסופר עליו שהוא גזר על צאצאיו לא לגור בבתים, אלא רק באוהלים, ולא לשתות יין, ולא לאכול בשר. יש פה משהו מיוחד בעם הזה, הקיני, של צאצאי יתרו, שהם בדואים, ורואים אידיאליזציה, לא כמו הערבים עכשיו שעזבו את האוהלים ובונים בתים, ועוד נלחמים על הבתים האלו בנגב, אלא אידיאליזציה של האוהלים. אנחנו גרים, אנחנו נודדים, אנחנו נגד התפיסה המטריאליסטית הזאת שרואה, כל אחד יש לו בית, יותר גדול, פחות גדול, קריית הלאום, יש בתים, יש לנו רכוש, אוכלים, שותים, יין, בשר, עושים חיים. הם עם כזה, הם שבט כזה ששייכים לרמה רוחנית מאוד מעניינת, מאוד אידיאליסטית כזאת. הייתה להם בעיה בקבלת חלקה בארץ, אבל הם היו אידיאליסטים, ואנחנו יודעים שהצטרפו יושבי יעבץ, מה שכתוב בפסוק בדברי הימים, פרק, כמו שאמרתי, פרק ב', דברי הימים א', פרק ב', פסוק נ"ה, יושבי יעבץ זה אנשים שעסקו בתורה, יש לזה מדרשים שלמים שמצטרפו למלך שלמה, נעזוב את זה כרגע, זה לא העניין שלנו בחופן, זה הסיפור קצת שלהם. אנחנו נמשיך עוד קצת. אז אומר שאול הקיני, סור רדו מתוך עמלק פן אוסיפך עמו, ותעשי את החסד עם כל בני ישראל בעלותם ממצרים. ויצא הקיני מתוך עמלק. ויך שאול את עמלק מחבילה בואכה שור עד פני מצרים. זאת אומרת, אני לא יודע בדיוק איפה זה חבילה בואכה עד שור, אבל עד החלק הדרומי שקרוב למצרים, ויתפוס את הגג מלך עמלק חי ואת כל העם החרים לפי חרב. ויחמול שאול והעם על הגג ועל מיטב הצאן והבקר, שימו לב טוב לפסוק הזה, והבקר והמשנים ועל הקרים ועל כל הטוב, ולא באוחר עמם. וכל הנמלאכה ננבזה ונמס אותה החרימו. הדברים הצאן, הדברים הלא טובים, אותם הם החרימו, אבל הם חמלו על הדברים הטובים, על הקרים. קרים זה הבהמות החזקות, הגדולות, היפות, מיטב הצאן, הבקר והמשנים, אותם אמרו, ניקח לעצמנו, חרם. ואת הדברים האחרים, אותם הם החרימו. וידבר אדוני אל שמואל לאמור, ניחמתי כי המלכתי את שאול למלך, ישב מאחריי ואת דבריי לא הקים. לא כתוב למה. הקדוש ברוך הוא לא אומר לשמואל למה, אלא ניחמתי כי המלכתי את עמלק ואת דבריי לא הקים. אני ביקשתי שיעשה משהו והוא לא עשה את זה. ויחר לשמואל ויזעק אל אדוני כל הלילה. יש באריכות גדולה בספר של הרב בכרך על שמואל ודוד, יש לו ספר נפלא, קטן הכמות אבל רב האיכות. אגב, הרב הזה היה אדם כל כך עדין, לימד במרכז הרב תנ"ך, במרכז הרב לא היה כל כך שיעורי תנ"ך, ויום שישי היה שיעור תנ"ך של הרב בכרך, דמות מאוד, מאוד עדינה, מאוד מרשימה, והוא מראה מקורות שלמים, איזה אהבה גדולה, ומי שקצת קורא את התנ"ך, רואה את זה בפנים לבד, איזה אהבה הייתה לשמואל כלפי שאול, המלך שלו, נשק אותו. נשיקה זה לא דבר סתם ככה, כמו שמתחבקים לפעמים, נותנים חיבוק, הלגה, תפיחה, לפעמים איזה נשיקה במצח. יש פה משהו של קרבה באמת גדולה של שמואל, אהבה גדולה של שמואל, לאישיות הזאת של שאול, שלא טעם חטא, בן שנה שאול במלכו, הצדיק הזה שגבוה מעל כל ישראל, דמות מאוד מיוחדת, ויציר כפיו של שמואל בעילוי שלו. ושמואל מאוד מאוד כואב את הנושא. דרך אגב, רואים שכלפי דוד לא היה לשמואל את כל הרספקט הזה. משך אותו למלך ממש בניגוד לרצונו, השם ציווה עליו, משך את דוד ונעלם, הלך חזרה. נפגשו פעם אחת בלבד לפגישה, שדוד בורח משאול ומגיע לניות ברמה, וחז"ל מתארים את זה כלילה שלם שהם עוסקים בנויו של עולם, בהקמת בית המקדש, בתוכניות להקמת בית המקדש, בזיהוי המקומות, איפה יהיה המקדש בדיוק, איפה יהיה המזבח.
אבל זהו, זה הכל. זה כל הקשר בין שאול לבין דוד, סליחה, בין שמואל לבין דוד. שמואל עם שאול אהבה גדולה, ולכן צער כל כך גדול מדברי השם, הוא זועק כל הלילה, לא כתוב שהשם עונה לו. לפעמים אתה יכול לזעוק ולהתפלל ונגזרה גזרה, ואין מה לעשות. וישכם שמואל לקראת שאול. אגב, שמואל לא יודע מה קרה פה. הוא יודע רק שהשם כועס מאוד על שמואל, על שאול, ולא יודע מה קרה פה. וישכם שמואל לקראת שאול בבוקר. ויגד לשמואל לאמור, בא שאול לכרמלה, והנה מציב לו יד. כרמלה, זה לא הר הכרמל, המלחמה הייתה בדרום, כמו שראינו מקודם, עד מצרים. כרמל זה כמה מסתבר שהיישוב כרמל, שאנחנו כולנו מכירים, כשנוסעים בכביש לא לכיוון עתניאל, אלא לכיוון השני, במזלג הזה שם נוסעים ישר, היישוב היהודי הראשון שאנחנו נפגשים בו זה כרמל. אני לא יודע אם זה בדיוק אותו מקום, אני לא בקיא בארכיאולוגיה, אבל מסתבר שקראו למקום כרמל כי זה בסביבה שם. והוא מגיע, ונאמר לו שאול מגיע לכרמל, ליישוב הזה, מציב לו יד, ויסוב, ויעבור, וירד על גלגל. אז בהתחלה בא שאול לכרמלה, ואז הוא מגיע ויורד לגלגל, מכרמל יורד לגלגל שזה ליד יריחו. ויבוא שמואל לשאול, לאיפה ליריחו? גלגל אבל זה באזור אחר לגמרי. לא כל כך רחוק, אבל. נכון, למה? גלגל זה בבקעת הירדן. אני יודע איפה הגלגל. הגלגל זה מת ליד, כמו שאמרנו, ליד יריחו. אז כן? מדרום הר חברון, הוא יורד למטה. אני אגיד לך למה. השאלה הזאת הרי נשאלה במלחמה נגד פלישתים. שאול נמצא במכמס. המכמס הוא נמצא במקום גבוה, חולש, ומה אתה עוזב את המקום הזה? הרבה מפרשים אומרים, זה לא בסדר שהוא עזב, ואז מיד כתוב אחר כך, ויבוא הפלישתים, נכנס, אתה עזבת, הם נכנסו לשם, ועכשיו הפלישתים יושבים במקום הזה, והם שולטים. למה שאול עזב? כי מקום הגלגל הוא מקום תפילה. עם ישראל לפני כן, המשכן היה בגלגל עד שהוא עבר לשילה, ויש בעם ישראל איזה רספקט כלפי מקומות עתיקים ששימשו כמקום קדוש. אני לא יודע את ההיסטוריה של ארבעת הערים הקדושות, טוב, ירושלים אנחנו יודעים, צפת, אז מה הקדושה שלה? יהודים עלו שם, עלתה עלייה ראשונה לצפת, עיר חשובה, היה שם הארי, היה בית יוסף, כויח, בסדר, אבל מה הקדושה יש שם בטבריה? איזה קדושה יש בטבריה? בכל זאת, למה זה? כנראה יש מקומות שאתה אומר, היה פה בעבר משהו גדול, אז אנחנו ממשיכים עם המשהו הגדול הזה. ולכן הוא הולך לגלגל. כן, זה אבל היה, זה לוקח זמן המרחקים זה היה האלה. במלחמה נגד פלישתים שהיה באזור המכמס, וזה גם עכשיו יותר דרומה, בדרום הר חברון. כן, אבל זה מרחק ללכת, זה לא רכב שנוסע שעה, שעתיים, זה בן אדם שהולך. רכב חשמלי, ישראל, לא היה להם רכב חשמלי שם משהו? ישראל לא שומע. כן. טוב, אני לא יודע, אני אומר, הסברה שאני אומר, הם שלחו לגלגל, כי הוא ראה בזה מקום, אני צריך להודות להשם, אנחנו נראה שאול לא כל כך מבין מה הבעיה שיש נגדו, כן? אני עשיתי מלחמה, ניצחתי, הרגתי המון המון פלישתים, הכל טוב, והוא עכשיו נודה לקדוש ברוך הוא, נעשה קורבן, אז הם עושים מסע לכיוון גלגל. אתה אומר שזה רחוק? רכב שהולך על הגבולות בלי נהגים, אז אין תיעוד לזה. היה הם עושים... רכב ולא נהג עם שלטים, ולא היה בפנים תיעוד של מי שיושב בתוך הרכב. טוב, אמרת. בכל אופן, אנחנו צריכים עוד מעט לסיים, אז כן, ויבוא שמואל אל שאול, ואומר לו שאול, ברוך אתה להשם, הקימותי את דבר השם. תקרא את הפסוק הזה, ואתה משתומם. כי הרי מקודם ראינו בפסוק ראינו בפסוק י"א, ניחמתי כי המלכתי את שאול למלך, כי שם אחריו את דבריי לא הקים. מה אתה אומר הקימותי את דבר השם? אתה לא קיימת את דבר השם. האם הוא שיקר? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, והקימותי דבר השם, ויאמר שמואל, מה כל הצאן הזה באוזניי?
וכל הבקר אשר אנוכי שומע, ויאמר שמוע שאול, מעמלקי הביאום, אשר חמל העם על מיטב הצאן והבקר, למען זבוח להשם אלוקיך. ויותר החרבנו, הופה, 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 תגיד לי משהו, זה הסיבה שהעם חמל? כדי לסבוח להשם אלוקים? זה מה שהם רצו? הם רצו לאכול. תזכירו לי ארוחה, מתי לנו ארוחה באמצע מלחמה? אסור ביצוע ארוחה, חבל על הזמן. למדנו במלחמה הקודמת, במלחמה נגד פלישתים. המלחמה נגד פלישתים בלילה אומר לשאול, אנחנו רעבים, אתה כל מה שאתה גזרת עלינו לא לאכול היה ביום. ומתן עבר על זה, אבל היה ביום. עכשיו לילה, ומתחילים לשחוט ולשחוט, ושאול אומר רגע, יש פה, צריכים לשים קורבן, יש פה מזבח, אנחנו קודם כל מקריבים קורבן, שכוח, תקריב קורבן, ואז חבר'ה מרביצים ארוחה, אחרי ארוחה, הבטן מלאה, אומר להם שאול, בואו נמשיך את המלחמה, גורניש מתגורניש, אף אחד לא זז, אף אחד לא רוצה לצאת, נעצרו במלחמה. אז בשביל זה גם פה עם ישראל אסף את הכבשים, למה הם אספו? כדי להביא כל כך הרבה כבשים קורבן להשם? מביאים קורבן אחד, מביאים עולה להשם, כל הכבוד, אבל ודאי שלא זה. מה פתאום הוא אומר, חמל העם על מיטב הצאן? הרי מה כתוב לנו לפני כן? ויחמול, אני קורא פסוק ט', ויחמול שאול והעם על הגג ועל מיטב הצאן. הופה, שאול אתה משקר? אתה לא מדבר אמת? אתה המלך צדיק, אז איך אתה לא מדבר אמת? אתה אומר הקימות ידבר השם, אתה אומר חמל העם על מיטב הצאן, ולא אתה כאילו לא עשית שום דבר. למען זבוח להשם אלוקיך, ואתה יותר החרמנו. טוב, אז זה עוד אפשר לפתור את הבעיה הזאת. איך אפשר לפתור את הבעיה? שמואל היה יכול להגיד, אתה יודע מה? תביא עכשיו את כל הכבשים, את כל הקרים, את כל מיטב הצאן, הבקר, המשנים, תביא את הכל, כסח. אוקיי, הייתם לא בסדר, אבל פתרנו את הבעיה. ממשיך שאול ואומר, ויאמר שמואל אל שאול, ערב, יגיד לך את אשר דיבר השם אליי הלילה, ויאמר לא דבר. ויאמר לא דבר. ויאמר, השם אמר לי הלילה, הלא אם קטון אתה בעיניך ראש שבטי ישראל אתה, וישלחך השם המלך על ישראל, וישלחך השם בדרך, ויאמר לך, לך והרחבת את החטאים את עמלק, ונלחמת בו עד כלותם. למה לא שמעת בקול השם בטעם של השלל, ואתה הסתרה בעיני אדוני? טוב, עדיין הוא לא אומר לו שהוא לא יהיה מלך. הוא לא מגלה לו שהוא לא יהיה מלך. רק אומר לתולות, למה אתה לא עשית? ויאמר שאול אל שמואל, שוב הוא חוזר על זה. שמעתי, אני בסדר. ואלך בדרך אשר שלחני אדוני, ואביא את הגג מלך עמלק, הופה, פה מכניס עכשיו את הברוך הגדול. ואביא את הגג מלך עמלק ואת עמלק החרמתי, ויקח העם מהשלל והצאן והבקר אשאיר לכם לזבוח לאדוני אלוהיך בגלגל. ואומר שמואל, החפץ להשם בעולות וזבחים כשמוע בקול אדוני, הנה שמוע מזבח טוב להקשיב לחלב אלים, כי חטאת קסם מרי ואבן טרפים ואבצר יין, מאסת את דבר אדוני וימאסך המלך. אז יש פה סיפור הזה של גילוי על הסיפור של הגג. למה שאול משאיר את הגג? שאלה גדולה. הוא משאיר את הגג הוא הרי הצורר הגדול. הוא יותר גרוע מכל המלאקים. בדרך כלל המלך, תיקחו את סינואר במלחמה האחרונה. אז רשע מרושע, אני מניח, הרבה יותר מהרבה נוח'בות אחרות. הוא עומד בראש השנאה להרוג. הרי עכשיו התברר שכשהוא הלך למקום שבו כבר הרגו אותו, לפני כן נתן הוראה להרוג את השבויים, 6 השבויים שנהרגו. כי הוא אמר, אולי הם ידעו ובגללם יגלו איפה אני נמצא. אדם רע מאוד, הגג מלך עמלק, אם המלאקים הם רשעים, אז הוא פי 1000 יותר רשע. למה הוא משאיר אותם? רק את זה נענה ונשאיר את השאלות האחרות לפעם הבאה, אבל הסיבה שהוא משאיר אותם, כי מלך הגג זה סמל. אתה רוצה להראות ניצחון, אנחנו רואים את זה בספר יהושע. יהושע גם משאיר בהתחלת המלכים, ואז אומר לבן שלו, גם דרך אגב אצל גדעון, אומר לבנים שלו, תהרגו את זבח וצלמונה. למה עד עכשיו לא הרגת אותם? הרגת את כל הלוחמים שלהם, לקחת אותם בשבי. הוא רוצה לעשות טקס גדול של הריגת זבח וצלמונה, ואותו דבר עושה יהושע למלכים, תחילת ספר יהושע, שהוא כובש את המלכים,
הוא הורג את המלכים בבת אחת, כן? לא הורג אותם יחד עם העם שלהם, אלא לוקח אותם בשבי והורג אותם. יש בזה איזה אקט כזה של ניצחון, כזה של תחושה של ניצחון, ואולי זאת הסיבה, אני לא יודע מה הסיבה שצה"ל עשה מאמץ כל כך גדול לפתוח את המקום הגדול שבו הם נהרגו, שני הסינוארים, סינואר אחד ומוחמד והרמטכ"ל שלו וכל מיני דברים כאלה, ולוקח אותם ובצע את הגופה של סינואר השני, יחיא סינואר, ושומר אותם. אני לא אומר, גם בשביל משא ומתן זה דבר כמובן טוב, להגיד להם, הנה, קחו את הגופות האלו, תחזירו לנו את הגופות שאנחנו צריכים, או את השבויים, בעזרת השם. אבל אז יכול להיות שגם בשביל משא ומתן, אבל גם בהחלט בשביל התחושה של הניצחון, וכאן מסתבר אין פה שבויים, כאן זה ניצחון, להראות את הניצחון, הוא משאיר. אז מכן נשארו לנו שאלות, מספר שאלות על שאול, איך הוא עשה את זה, בעיקר איך שאול הצדיק כביכול משקר לשמואל. אתה חושב ששמואל לא יודע את האמת, מה שאתה משקר? למה הוא הגיע למילים כאלו להגיד דברים לא נכונים? בזה נעסוק בשבוע הבא. יש עכשיו 10 דקות עד השיעור הבא, 7 דקות, אפשר לגשת לשתות קפה ועוגה, יש לנו מי שאין לו בבית שמוזמן לבוא אלינו, נשאר לנו עוד מהפעם הקודמת, זה אפשר לבוא. להתראות. תודה רבה.